כן. שמה? אלה כן. שומעים אותך, הרב, שומעים. רואים? שומעים? כן, או. כן, סליחה על כל הבלגן. הרב רן, אבל רואים? שומעים, אבל תמונה לא רואים. שומעים אותך בסדר גמור, אבל למה לא רואים תמונה? זו השאלה. הרב, סטארט וידאו, לחוץ לך? למטה? שנייה. יש לך מצלמה עם סימן של... רק רגע. רק רגע. רק רגע, הרב. פתחתי טוב. כן, רואים, אוקיי, רואים. הרב רן, אתה נמצא במקום בלי קליטה, זה הבעיה לדעתי. אפשר להתחיל? כן. שנייה, אני באותו מקום שהייתי בפעם שעברה. שנייה. הרב, גם פעם שעברה לא היה לך קליטה. הרב רן, מה קורה? אולי נגמר החבילת גלישה של הבן שלך בטלפון, הרב, תעבור לטלפון שלך. טוב, בינתיים כל אחד יראה את הבית שלו, ואז אנחנו נקבע מי הכי עשיר. יאללה, בוא נתחיל מחר עם הסרון העליון. קצת השתוקקות, מה קרה? בוא נעשה אבל את האתגר הזה, אז בוא נתחיל מהסרון. איפה הרב רן? איפה הוא נעלם? תראו משהו מגניב. יאללה, לוי, תראה לנו משהו יפה בבית. מה, את זה בבית? משהו יפה, לא יודע, אולי אתה בבידוד. אוי, הנה הגמרא. אפשר לתת אותו? מעולה. מעולה, הרב. חברים, רואים אותי? כן. יאללה, ברוך. איפה אני אבל? זו השאלה הגדולה של פסח, איפה אני? שלום לכולם, אני מתחיל מחדש, היה פה איזה רבע שעה של התארגנות. הנה אני. מי זה, רב אורי? כן, אנחנו איתך, רב רן. שלום, סליחה, כל הבעלים. לא, אני נכנסתי עכשיו, הגעתי ברגע הנכון. שלך. אז שלום לכולם, תודה לכולם שצופים מהבתים. אני רוצה קודם כל להתחיל במילת תודה לקדוש ברוך הוא, שבעזרת השם, מחרתיים אנחנו הולכים לחתן את הבת שלנו. יש חוסר ודאות גדול, כיוון שלא ברור אם יהיה הסגר או לא, אבל אנחנו כמו החרוסת, שזה הנושא שלנו היום לשיעור, מתערבבים בכל העניין. לא, שיקדשו על ידי שליח. זהו, זה כנראה מה שיקרה, אני מקווה שלא מה שיקרה, אבל בעזרת השם. אז חברים, דבר ראשון, אני חושב שאנחנו בזמן מאוד מאוד מיוחד, מכיוון שאנחנו אחרי צום, מי שזכה לצום חצי יום, יש איזה סוג של לב נשבר, אבל לא עצבות, וגם מה שמנחה את הבת ואת החתן, זה באמת להכיש את הגאולה, כמו המראות הצובעות, כמו שהסברנו בשיעור הקודם. ובעזרת השם, אנחנו מקווה שבי נועם אדוני אלינו עלינו, מעשה ידינו קונה עלינו, מעשה ידינו קוננהו. טוב, אנחנו עוברים ישר להתחלה. תפתחו, אמן. תפתחו בבקשה בדף קי"ד עמוד א', אנחנו רואים שם איזו משנה שהיא לא ברורה, ואנחנו ננסה קודם כל להסביר מה כתוב שם. קי"ד עמוד א' למטה, המשנה.
אנחנו יודעים שבליל הסדר הכל הוא מאוד מאוד תיאטרלי, ועושים הרבה פעולות מוזרות כדי ליצור איזה סוג של הפתעה אצל הילדים ואצל כל האנשים. בדרך כלל לא מקובל לאכול ירקות לפני הסעודה המרכזית. ולכן, שנייה, מחבא פה את הטלפון. בדרך כלל לא מקובל לאכול ירקות לפני הסעודה עצמה, וזה בעצם מה שקורה בליל הסדר. אנחנו עכשיו, המשנה הזאת מדברת אחרי שכבר קידשנו על היין, ונטלנו את הידיים על מנת לאכול את הקרפס, זה ההתחלה הרישה של המשנה, טובלים את זה, אנחנו עוד לא יודעים אם טובלים את זה במי מלח או בחרוסת, אז בואו ניכנס ישר למשנה, ואחרי זה נתחיל לדבר על החרוסת בהמשך. אז הנה, דבר ראשון, כתוב, הביאו לפניו ירקות, במידה ויש ירקות כאלה או אחרים, הוא מטבל בחזרת, אומר לנו רשי, תסתכלו למעלה בבקשה, הכוונה שהוא מטבל את החזרת בחרוסת, נכון? תסתכלו שם למעלה ברשי. לעומת זאת הרשב"ם אומר, חולק עליו ואומר, לא, מה פתאום, החרוסת לא מגיעה בשלב הזה, את החזרת מטבלים כנראה במי מלח או במי טיבול אחרים, ובסך הכל העניין הוא פה להטמיע את האנשים, מה פתאום אוכלים איזשהו סוג של ירק לפני הסעודה. ועכשיו אנחנו ניגשים לסיפור שלנו. הביאו לפניו מצה וחזרת וחרוסת ושני תבשילים, אף על פי שאין חרוסת מצווה, כך רוצה להגיד תנא קמא, לעומת זאת רבי אליעזר בן צדוק אומר, מצווה, חרוסת זה ממש מצווה בפני עצמה, כמו המצה וכמו התבשילים, שהם כנגד קורבן פסח וקורבן חגיגה, גם החרוסת היא מצווה בפני עצמה, עוד נדבר בזה עוד מעט, במקדש הם מביאים לפניו גופו של פסח, זאת אומרת, היום מביאים ממש את הקורבן. בסדר? אז מה אומרת לנו המשנה? קודם כל המשנה אומרת לנו שמביאים לפניו, לפני המסובים, מביאים שולחן עם מצה, עם חזרת, עם חרוסת, ועם שני תבשילים כמו שעברנו. את המצה אני מביא בשביל המצווה שלה, מצת מצווה. את החזרת אני מביא בשביל המצוות מרור. השני התבשילים, כמו שאמרנו מקודם, זה זכר לקורבן פסח וזכר לקורבן חגיגה. אבל למה מביאים את החרוסת? מה העניין של החרוסת? על כך נחלקו התנאים. רבי אליעזר ברבי צדוק, הוא סובר שהחרוסת היא מצווה, ואילו חכמים, תנא קמא, סובר שחרוסת, כמו שראינו, חרוסת, אף על פי שאין חרוסת מצווה, בכל זאת מביאים את זה לשולחן. אז אם נדפדף רגע לדף קוף תדזיין, בואו נבין למה אני מביא בכלל את החרוסת. אני מבין את החרוסת היא ממצווה, אבל אם החרוסת היא, יש לה איזה עניין אחר, אז למה אני מביא אותה לשולחן? תשימו לב מה שכתוב פה, בדף קוף תדבר עמוד ב', כתוב ככה. הגמרא מסבירה, ואפשר להסתכל קודם כל למעלה, ברש"י, צריך, אתם רואים, דף קוף תדבר עמוד ב' למעלה, אנחנו מדברים כרגע על אליבא דתנא קמא. אם זה לפי רבי אלעזר בן רבי צדוק, שזו מצווה, אז אני מבין, עוד מעט אנחנו נבין גם למה זו מצווה, ומה באה החרוסת לסמל. אבל אם החרוסת היא בסך הכל איזשהו משהו שמטבלים בו, אז מה כל כך חשוב להביא דווקא את החרוסת הזאת? מה התועלת בחרוסת? איזה אפקט נוצר על ידי החרוסת? אומרת לנו גמרא, צריך לשקוי בחרוסת משום קפה. עוד מעט נראה מה זה הקפה הזה. אז זה אומר לנו רשי, אני קראתי ממש בשורה הראשונה בעמוד קוף תדבר עמוד ב', אומר לנו רשי, צריך לשקוי בחרוסת משום קפה, ארס שבחזרת, שהשרף שבחזרת יש בו ארס כדרך הבצלים. זאת אומרת, בירקות, במיוחד בחזרת, גם בזה עוד מעט נראה שיש מחלוקת, אבל בגדול, בחזרת עצמה יש שם איזשהו ארס מסוים, ומה שעושה החרוסת, כן, אנחנו נוטלים ידיים, כיוון שזה דבר שטיבולו במשקה, היא בעצם מפיגה את הארס. זו הסיבה, לפי תנא קמא, שהחרוסת נמצאת על השולחן יחד עם המצה, יחד עם החזרת, שהיא כנגד המרור,
ועם שתי, עם שתי, עם, עם שתי הסמלים שהם כנגד קורבן פסח וקורבן חגיגה. עוד פעם על הפשט. אני מנסה לסכם. כן. אני, שאלנו, ראינו במשנה שיש מחלוקת האם החרוסת היא מצווה או לא מצווה. המשנה בקוף י' ד' עמוד א' למטה, הבנו, נכון? שיש המחלוקת בין תנא קמא לבין רבי אלעזר ברבי צדוק. לפי תנא קמא זה, זה סתם ככה, זאת אומרת חרוסת היא לא מצווה. אבל לפי רבי אלעזר ברבי צדוק, חרוסת היא מצווה. אז אם היא מצווה, אני מבין, עוד מעט אנחנו נבין למה זה מצווה. אבל לפי אלה שאומרים שזה לא מצווה, למה דווקא חרוסת לשים אותה על השולחן? מסבירה לנו הגמרא בדף קוף תדבב עמוד ב' שהסיבה שאנחנו שמים את החרוסת, זה כדי לטבל את החזרת, לשים את זה בפנים, בחזרת עצמה יש ערס, יש משהו רעיל. כאשר אני מכניס את החזרת בתוך החרוסת, פג תוקפו של הרעל הזה, פג תוקפו של... בסדר, ברור? זה הקפה הזה. זאת אומרת, הקפה זה סוג של רעל. אני ממשיך, אז רשי אמר לנו שקפה זה ערס שנמצא בחסר, והחרוסת היא בעצם מבטלת את הערס. עכשיו תסתכלו ברשבם, ברשבם למטה, אתם שמים לב הרי שבאותו דף יש לנו כאן גם את רשי וגם את הרשבם, בוודאי שמתם לב לזה. הוא מביא שם את דעת רבנו תם אחרי ארבע שורות, הרשבם מתחיל בהתחלה, אומר את דעתו שהיא דומה לדעת רשי, ואחרי זה רבנו תם פרש קפה תולעת. אופה, הרשבם וגם התוספות, תסתכלו תוספות ממול, תוספות קפה, אתם רואים? בצד השני, אם אתם עם גמרא, תסתכלו, דעת רבנו חננאל, סליחה, לא רבנו תם, דעת רבנו חננאל, פרש שקפה, זאת תולעת, גם תוספות אומר לנו, פרש רבנו חננאל, תולעת, כדתניא, התולעת שבעיקרי זיתים ושבעיקרי גפנים, והקפה שבירק, והחושים שביין, וחומץ הרי אלו מותרים. כלומר, קיצור, יש לנו פה איזשהי סוג של תולעת, והחרוסת, מה שהיא עושה, היא ממיתה את התולעת. בסדר? אז או שהיא ממיתה, או שהיא מפיגה את הארץ, זה פירוש אחד של רשי, או שהיא ממיתה את התולעת. טוב, אז יש פה שאלה, איך אני יכול לאכול את התולעת הזאת? אז זה כבר בהלכות חיים. אנחנו אומרים שמה שלא, תולעת שלא פורשת ממקום בריאתה, היא מותרת. בסדר? זאת אומרת, אם יש לי כבר תולעת, אני לא רואה אותה, קודם כל, אני, אין לה דיין אלא מה שהן עברות, אני לא רואה את התולעת הזאת, וגם היא לא פרשה מהחזרת הזו, מהחסה הזאת, ולכן היא מותרת. העיקר שמה שעושה החרוסת, היא ממיתה אותה. האם הייתי מובן? בסדר? אז עוד פעם. רשי אומר שהסיבה שאנחנו מביאים את החזרת זה להפיג את, את הרעל שנמצא בתוך החזרת. רבנו חננאל שמובא גם ברשבם, וגם בתוספות אומרים שהסיבה היא להמית את התולעת שנמצאת בתוך החסה. טוב, אז הבנו. זאת אומרת, הרב רן, שלום. הרב רן, שומע? שלום. שומע, הרב רן. כן? זאת אומרת שגם לפי רשי וגם... שלום, שלום. שגם לפי רשי וגם לפי תוספות זה כדי להציל מאיזושהי סכנה. או ערס, או תולעי רסות. שזה להציל מאיזו סכנה שמלווה את המרוק. נכון, עכשיו, מה שאמרנו, שאלנו פה, לא יודע אם הספקת לשמוע, אמרנו מה, לכאורה זה בעייתי, מה קוראים ללכות תולעים, לאכול תולעת, אסור לאכול בריאה, אפילו באלף לא בתי. כן, כן, אז אין בזה איסור, יש בזה רק סכנה. נכון, אין בזה איסור, מכיוון שהיא לא פרשה ממקום בריאתה, זה בסדר. טוב. ואז לפי זה נשאלת השאלה, למה המשנה הייתה צריכה להביא דבר, למה המשנה הייתה צריכה להזכיר דבר שהוא לא איזשהו מצווה, אלא סתם הצלה מסכנה, משהו טבעי, משהו בריאותי, כאילו לא בדיוק הלכתי. כן, בחרוסת הזו בעצם יש איזשהו משהו שהוא חייב להתלוות לסעודה הזאת, כדי להפיג את הסכנות או של הערס או של התולעת, וזו הסיבה שהחרוסת מופיעה במשנה בדף קוף י' ד' עמוד א'. טוב, יפה מאוד. עכשיו, מישהו שהוא יותר מובן, התנא שהוא יותר מובן, זה רבי אלעזר ברבי צדוק, שהוא אומר שחרוסת היא מצווה, כמו שהמצות הן מצווה, כמו שהחזרת היא מצווה, אז גם החרוסת היא מצווה. מה, איזו מצווה היא? אז אפשר להסתכל בבקשה בדף קוף תת זין, עמוד א', תסתפחו שם בבקשה,
ותראו שם משהו מעניין מאוד, דק ותת זין עמוד א' מספר לנו. אומר ככה, אני בשורה השלישית בגף קופתת זין עמוד א', אף על פי שאין חרוסת מצווה, שואלת הגמרא, ואילב מצווה משום מהי, מהי תלה, משום מה, אמר רבי ימי משום כפה, כבר הסברנו את זה. אחרי זה מסביר לנו רבי יסי, שזה מאוד מאוד מיוחד, אני חייב להזכיר את הסיפור הזה, כי זה סיפור ככה שמעניין. רבי יסי הזה, הוא היה מתקשר עם, עם תולעים. הוא אומר לנו ככה, תראו מה זה מרתק הסיפור הזה. הוא אומר לנו כך. אמר רבי יסי, אני בשורה ה-1, 2, 3, 4, 5, בקופתת זין עמוד א', אמר רבי יסי, קפה דחסה, ארס שבחזרת, רפואתו על ידי חמה, על ידי צנון. קפה דחמה, כן, מי שאוכל צנון, אז מה הרפואה שלו? זה לאכול את הקרישים. כן, זה סוג של קישויים כאלה, אני חושב. זה מה שמפיג את, את הארס שנמצא בצנון. מה שמפיג את הארס שבקרישים זה מים חמים. ובאופן כללי, מה שמפיג את הארס זה לשתות מים חמים. ואז אומרת לנו גמרא, משהו מעניין, עד האחי והאחי, תוך כדי שרבי יסי נותן לנו שיטות הדברה למיניהם, ממש מעניין, הוא אומר, עד האחי והאחי, נעים האחי, עד שמארגנים לו את המים חמים האלה, שיגיד ככה להקפה הזאת. קפה, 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 דחרין עלך, אני זוכר אותך. ולשבע בנותייך, אני גם זוכר את שבע הבנות שלך, ואת שמונה קלותייך. ואז אם אני אומר את הלחש הזה, זה מוציא את, את הקפה הזאת. כן, מישהו פה מעיר, נכון, שהתוספות ריד אומר שהקפה הזה זה סוג של רוח רעה, נכון? קיצור, אז כנראה על ידי לחש מיוחד שמספר לנו רבי יסי, מוציאים את הרוח הרעה. אז עד כאן היינו בהסבר של תנא קמא במשנה, שהוא סובר שזה לא מצווה, ואף על פי כן הנוכחות של החרוסת במשנה שמתארת איך נראה השולחן ליל הסדר, אנחנו מזכירים לעצמנו, אנחנו נמצאים אחרי הכוס הראשונה וצפונה, זה הסיבה שצריך את החרוסת על השולחן. טוב, לעומת זאת, אנחנו עכשיו הולכים לתנא שהוא יותר מובן, לצורך העניין, למה החרוסת מופיעה על השולחן, רבי אלעזר ברבי צדוק אומר, מצווה, אני ממשיך לקרוא בקופת זין עמוד א', בשורה העשירית בערך, כן? מהי מצווה? רבי לוי אומר, זכר לתפוח, אופה, למה אנחנו אוכלים את החרוסת הזאת? זכר לתפוח, שהיו ילדות ביניהם, כן, תחת התפוח, הוראותיך, זה גם ממש מחבר אותי לתמונה של הבת שלי בעזרת השם ביום שיש. ממש אין לי הסבר אחר, אבל הציעים ביצעו תפוח ודורות וקדושות וכן יהי רצון ומאמן. אז יש לנו או שזה בגלל עתיד, נכון? סליחה, אמן. זכר לתפוח, רבי יוחנן אומר, זכר לתית, בסדר, יש לנו פה שתי סיבות, או בגלל התפוח שהן מולדות את הילדים בחוסר צער, כמו שכתב רשי והרשב"ם, או כמו רבי יוחנן שזה זכר לתית, כן, החרוסת הזאת נראית כמו תית. אמר אביי, תראו, קודם כל זה דבר מדהים, כמה מילים הגמרא, גם אנחנו אחרי זה נראה גם בהלכה, כמה אנרגיה, מושקעת באיך בדיוק החרוסת הזאת נעשית. אומר אביי, המורה הקדוש, היא לכך צריך לי קיוה וצריך לי סמוכי. צריך לשים שם איזה סיבים כאלה, כן? סליחה, הקיוה זה החמיצות, כלומר צריך להרבב אותה עם, עם משהו שיהיה חמוץ, אולי איזה יין או איזה תפוחים כאלה, ולסמוכי זה גם לעשות את זה סמיך. לקיוה, כלומר שזה יהיה חמצמץ כמו התפוח, לקיוה זכר לתפוח, ולסמוכי, בגלל הטיט, צריך לעשות את זה ככה, באמת עם הרבה, עם עיסה כזאת, עם מאוד מאוד סמיכה. ועכשיו מביאים לזה עוד סימוכים, מביאים ברייטה, תנא קבתי דרבי יוחנן, תבלין, זכר לתבן, חרוסת זכר לטיט, אמר רבי אלעזר ברבי צדוק, ככה היו אומרים, תגרי חרך שבירושלים, בואו ותלו לכם תבלין למצווה. אופה, זאת אומרת, יש לנו פה ברייטה, שמחזקת את דברי רבי אלעזר ורבי צדוק, שהחרוסת הזאת,
כן, התגרים של התבלינים, כן, מוכרי התבלינים היו אומרים, בואו, קחו לכם את התבלין המיוחד, את חרוסת המצווה. אז פה זה ראיה שהיא מחזקת את דבריו של רבי אלעזר ורבי צדוק. אז בעצם בינתיים ראינו שני דברים. ראינו את הנקמה שאומר שהנוכחות של החרוסת, כן, אני עושה פה סיכום ביניים, הנוכחות של החרוסת זה כדי לבטל כל מיני סכנות, או של ערס, או של תולעים, או שכמו שהזכירו לנו פה בתוספות ריד, רוח רעה, או שהסיבה זה בגלל המצווה. ולמה מצווה? משתי סיבות ראינו עכשיו, או בגלל תחת התפוח, או בגלל הזכר לטית. צילמתי לכם את הרמב״ם למשניות, לא יודע אם הספקתם לראות אותו, בפרק י' במשנה ג', הוא אומר ככה, שלדעת רבי אלעזר ורבי צדוק, לא רק שזה מצווה, אלא גם צריך לברך עליה. אם זו מצווה, אז כמו שאני מברך על מצת מצווה, אני צריך גם לברך על החרוסת, וכך הוא אומר בפירוש המשניות. לעומת זאת, במשנה תורה לרמב״ם, הוא פוסק כמו רבי אלעזר, אם יש לי פה את ה... במקרה הכינותי פה את הרמב״ם, בפרק ז' הלכה... רק שנייה אחת, פרק ז' הלכה י' א', אומר לנו, הרמב״ם, החרוסת, מצווה מדברי סופרים, זכר לטית, כן? שהיו עובדים פה במצרים, אנחנו רואים שהוא באמת הולך בכיוון של רבי יוחנן, בסדר? ואז הוא מתאר כיצד עושים אותה, לוקחים תמרים או גרוגרות וכו' וכו' וכו', ולא מזכיר את העניין של הברכה, זה קצת שונה ממה שהוא אמר בפירוש של המשניות. בכל מקרה, צריך אולי להגיד שהסיבה, ככה רציתי לומר, נראה להסביר שהמצווה, שמצוות החרוסת היא כנגד עתית, ממילא זה לא מצווה עצמאית, אלא חלק ממצוות מרור, לכן לא מברכים מלא, אם הייתי מובן, בסדר? זאת אומרת, מצד אחד היא מצווה, אבל כיוון שהיא מסתפחת למצוות המרור, אז לא ניתן לה ברכה בפני עצמה, אבל היא עדיין מצווה, וברכת המרור היא זו שפותרת אותה. זה אפשר לשאול פה קושיות, אבל לא נלאה את הקהל. טוב, עכשיו בואו נחזור רגע לשיטת ה... הרב רן, שומע? כן, כן. אני אומר שלפי הרמב״ם, כן. גם מטבלים את המצה בחרוסת, ואפילו את, נכון. את הקרפס מטבלים נכון. בחרוסת. אני אגיד את זה בהמשך. נכון, אנחנו נגיע לזה בהמשך בעזרת השם, שלפי הרמב״ם החרוסת הזאת מלווה אותנו לאורך כל הסדר, כמו שהרב אומר. נכון, עוד מעט אנחנו נגיע לזה. לכן, לכן לא כל כך ברור לי שזה באמת מחובר למרור, כי זה לא דווקא קשור לחריפות או משהו כזה של המרור. נכון. נכון. אז השאלה הזאת היא כבר מתקשה בעתור, והוא רוצה להגיד שבגלל שזה, אחרי הכל החרוסת הזאת היא טיבול באלמה, ביחס למרור, אז לכן לא מברכים. זה כנראה הסיבה. בסדר, אבל מיישב את דעתך? זאת אומרת, באופן כללי, כמו שאתה אומר, החרוסת הרי מלווה אותנו לאורך כל הסדר, אז איך אתה אומר שהיא מסתפחת אל המרור, היא משהו עצמאי שהוא כל הזמן מלווה את הסדר? אז אפשר להסתכל שם בטור, בתף עין ה', שהוא מסביר כיוון שהיא פה בסיפור הזה קצת טיבול באלמה, אז לכן היא לא בגלל ההסתפחות שלה, היא רק מטבלים בה, כמו שהמשנה אומרת, מטבלים את החזרת בחרוסת הזאת. טוב. אנחנו הולכים עכשיו לשיטת חכמים. חרוסת אמרנו שהיא משום כפה, נכון? שתת לנו כמה. אז מפורש שהגמרא שמתבלים את החסה בחרוסת, אבל לשיטת רבי אלעזר ברבי צדוק לא מוזכר בגמרא מה עושים עם החרוסת הזאת. בסדר, בכל מקרה, כמו שאמרנו, היא מופיעה בטיבולים הנוספים. עכשיו ברשותכם אני רוצה לחזור אחורה. תסתכלו בבקשה בדף קי"ד עמוד א'. הרי יש לנו, אנחנו עכשיו התעסקנו בעצם בטיבול השני, אבל בואו רגע נחזור לטיבול הראשון, נכון? דף קי"ד עמוד א', כתוב, הביאו לפניו את הירקות, כן? כל הירקות שהסיבה שלהם היא להטמיע אותנו, כן? וליצור לנו איזשהו שוק של הפתעה. השאלה, את הירקות האחרים, במה אנחנו מטבלים? כן, אני עכשיו מתייחס לרישה של המשנה בדף קי"ד עמוד א'. הביאו לפניו את הירקות, כך צריך לומר, מטבל בחזרת עד שמגיע לפרפרת הפת. אנחנו מדברים עוד לפני החלק השני של המשנה.
מה קורה שם? במה מטבלים שם? אז לגבי הטיבול הראשון, יש לנו מחלוקת ראשונים, זה מה שהפניתי אתכם אל הרמב״ם ולתוספות ולרבנו תם. לפי הרמב״ם, בפרק ח' בהלכה ב', שהוא אומר את זה גם כן בשם רש"י, וגם מסתפר, מייחס לעצמו את רב יוסף, שהטיבול הראשון, כמו שהרב יאל הזכיר מקודם, הטיבול הראשון נעשה גם כן בחרוסת, כלומר, גם את, את המרור שיהיה בהמשך אנחנו מטבל, סליחה, גם את החזרת אנחנו מטבל בחרוסת, וגם את הירקות שהם באים לפתוח את התאבון וליצור את התמיהה, אנחנו נערבב אותה בחרוסת. אפשר להסתכל בזה, כמו פתחנו בזה את השיעור, תסתכלו בבקשה בקוף י' ברש"י, כתוב מטבל את, את החזרת בחרוסת. לעומת זאת, הרשב"ם אמר שמטבל את, את החזרת, לאו דווקא, זה לא בחרוסת, בסדר, זו המחלוקת. אז לפי הרמב״ם, וגם התוספות בדף קוף י' דיבור המתחיל מטבל, כן? אפשר לראות שהטיבול הראשון, גם הטיבול הראשון, ולא רק הטיבול האחריתה, נעשה בחרוסת. לעומת זאת, רבנו תם, שהוא מובא גם כן בתוספות, תסתכלו בתוספות בעמוד קוף י' דיבור מתחיל מטבל, מה כתוב שם בשורה השלישית מהרחבות? היה נוהג לגבי גם דעה אמר, כן, אין טיבול ראשון עד שאר ירקות, אין טיבול בכל במילה שזה כמו שיין בגמרא משפה אלה במרור. הבעיה של הקפה הזאת היא קיימת רק במרור, ממילא אם אני אוכל ירקות, אנחנו מדברים על טיבול ראשון, איזה ירק שאני אוכל כדי לעורר את התיאבון, אני יודע, תפוחי האדמה או משהו כזה, אני טובל את זה במי מלח, כי אין לי פה בכלל עסק עם קפה. בסדר? אני ברור? הייתי ברור? לחזור שוב? או שהייתי ברור? האמת הרב, מה שאמרת מהתוספות, לא צריך לשמוע, אני אפשר לשמוע שוב פעם את התוספות הזה. עוד פעם, אני אומר ככה. טיבול ראשון... אנחנו מדברים כרגע לגבי טיבול ראשון, נכון? התחלת המשנה, היא אומרת ככה, הביאו לפניו, מה הביאו לפניו? הביאו כל מיני ירקות, ככה אומרים לנו הרשי וגם הרשב"ם, כל מיני ירקות ככה בשביל לפתוח את התיאבון. השאלה, במה הוא צריך לטבל? האם הוא צריך בכלל גם דעתו של תוספות, כן? הם מטבלים את זה בחרוסת. אבל דעת רבנו תם, את הירקות הראשונים, טובלים בחומץ או במי מלח. זאת אומרת, את ה... שאנחנו מטבלים לכאור, אנחנו טובלים אותו במי מלח ובלימון, ולא כמו רש"י. אז אנחנו... ורק אם אני אקח את ה... רק אם אני לוקח חזרת, אני... מטבל אותה בחרוסת, אבל אם אני לוקח כל ירק אחר, אני יכול לטבול אותו גם במי מלח. אנחנו ממשיכים. אני רוצה עכשיו לנתח יותר את שיטת רבנו תם. רבנו תם, בחרוסת... הרב, גם ברש"י כתוב, אם אין לו שם ירק, מטבל בחרוסת. אבל סתם ככה מטבל בירק. עוד פעם? אמירה שכתוב, אם אין שם ירק אחר, מטבל בחרוסת. משמע שאם יש לו, מטבל בירק, לא בחרוסת. רש"י כתוב, נכון, אם אין שם ירק אחר, מטבל החזרת בחרוסת. אבל אם יש ירק אחר, אתה, הבנתי מה אתה רוצה להגיד. טוב, נכון, אבל זה לא מוכרח ברש"י, בסדר? אתה צודק. יכול להיות שאפשר להגיד שכל טיבול שלא יהיה... גם אם יהיה ירק אחר, נקבול אותו בחרוסת, ואתה רוצה להגיד, לא, כל מה שרשי רצה להגיד, שאת החזרת מטבלים בחרוסת, אבל אם יש שם ירק אחר, אז גם יטבלו אותו במשהו אחר. טוב, אני חושב שזה לא הכוונה ככה, אבל יפה, הערה יפה. בואו ברשותכם, אני רוצים להיכנס קצת יותר לסיפור של רבנו תם בתוספות. החרוסת, הרי היא מיועדת, לשיטת רבי צדוק, היא מיועדת למצווה.
וגם להסרת הקפה הזאת, בסדר? אז המצווה היא במרור בלבד, והסרת הקפה היא בכל ירק שיש בו קפה. בסדר? כמו שתיאר לנו רבי יסי, אתם זוכרים שמקודם תיארתי, שבכל ירק יש קפה, בכל ירק יש איזו ארסיות כזאת. אז בעצם אנחנו נצטרך לכל ירק, בסדר? אם אני לוקח, סליחה, אם אני לוקח את החלק לטיבול ראשון, אז יש בקפה, ולכן אני צריך את החרוסת. קפה, אני לא צריך דווקא את החרוסת. בסדר? זה רבנו. רבנו יונה, הוא יגיד ככה, הוא לא הבאתי אותך, לא הבאתי אותו, אבל הוא יגיד לאנשים ולטיבול שום, זרת, לכן אנחנו נשים את זה במי מלח. זאת אומרת, לשיטת רבנו יונה, שיש לי מצווה, אז אני חושש, אז אני טובל בחרוסת, והרמב"ם, כמו שאמרנו מקודם, הוא תמיד טובל בחרוסת. טוב, אנחנו ממשיכים בצעדי הרמב"ם, אתה מקווה שאנחנו מחזיקים ראש. מה ההיגיון שאם יש מצווה, אז דווקא יש... כן. יותר סכנה, אם יש מצווה. אדרבה, לא? אני חושב שבגלל שזאת תהיה מצווה, אז בעצם כל אחד ואחד מאיתנו, לפום דרגה דילי, יעשה את המצווה הזאת. עכשיו, ממש כמו הקורונה, כן. ואם זה לא מצווה, אז לא כולם עושים את זה, אז ממילא החשש לא גדול. אבל אם זו מצווה, אז ממילא סיבת החשש היא פועלת על כלל האנשים, ממילא, אין פה איזה סוג של ביטחון. כך אני חושב לומר. מה הרב אומר? זאת אומרת, כל עוד זה לא מצווה, אז ממילא אין, זה כמו שאנחנו לא מתקנים תקנה, מתי שהיא לא מצויה. אבל מתי שזה מצווה, זה דבר מאוד מאוד מצוי, ממילא החשש, העלילות לחשש הסכנה יותר נמצא, ממילא אני אדרוש שזה יהיה בתוך חרוסת. אבל אם זה לא מצווה, אז חלק עושים ככה, חלק עושים אחרת, לכן חכמים לא חוששים ולא ידרשו מבן אדם לטבול את השאר הירקות, את הטיבול הראשון, דווקא בחרוסת. האם אולי... כן, כן, אולי הרב רן, אני מציע, כתבתי את זה גם בצ'אט, ככה באיזה הערה, שאולי, אולי בגלל שזה מצווה, אז אנחנו אוכלים את הירק הזה, לא בשביל התיאבון שלו, אלא בשביל להכניס דרכו, נגיד, להרגיש דרכו את המרירות של בני ישראל במצרים. אז זה כמו ש... כמו בבחינת, כאילו, לפתוח פה לשטן, זאת אומרת, אתה בעצם מחבר את עצמך לכאב או לדינים, אז לכן אתה צריך להמתיק את זה. להמתיק את זה. כן, זאת אומרת, להרוג את, להרוג את הצד, את הצד הרע שבאיסורים, שנאמר כפה. כן, כן, כן. כפה. כפה. כן. לתת לו כפה. זה מעניין מאוד, כיוון שהבן איש חי, עכשיו אתה מראים לי להנחתה, הבן איש חי, בביאור חמץ ובעוד מקומות, הוא אומר שאנחנו מבארים את הצד הרע שביצר הרע. זאת אומרת, באופן כללי, לאכול את המרירות ולהפנים את זה, שזה בעצם כל מה שאנחנו עושים, תשימו לב שאת כל המיטות ממש מכניסים לתוכנו, זה דבר מדהים. אבל אני לא מכניס את כל העסקת החבילה הזאת, את הצד הרע שיש באותה מרירות, אני מחייב למתק אותו על ידי החרוסת, כמו שהרב אומר. טוב, חזק וברוך. הרב, כמו שתיארנו מקודם, הזכרנו אותו מקודם, הוא סובר שאת החרוסת היא לא קשורה דווקא למרור, המצווה היא לטבל את כל הטיבולים בחרוסת, זה נאמר בצורה מפורשת ברמב"ם, בפרק י' א', אפשר להסתכל. בפרק החרוסת מצווה מדברי סופרים, זכר לעתיד, בקיצור מטבלים את הכל בחרוסת, אנחנו נגיע לזה. עכשיו ברשותכם, מה קורה
מה עם כורך? מה קורה בכורך? האם גם בכורך צריך תחרוסת? לא צריך תחרוסת. אז הזכרנו את הרמב"ן, שלפי שיטתו, וגם לשיטת הראש, מטבלים בחרוסת, לפי שיטת האביה, בכורך, לא מטבילים בחרוסת. לפי המעריל, גם הוא אומר שמטבילים את הכורך בחרוסת, אבל לא מנערים, נכון? זה גם מתקשר למה שהרב יאללה אמר מקודם. במרור אנחנו מטבילים את המרור בחרוסת, אבל גם מנערים, כדי שלא יבטל את המרירות. אבל כבר בכורך זה כבר סיפור אחר, אנחנו לא מנערים, בסדר? אני שם את זה, הכורך הזה בעצם גם המצא, גם, כן, כהילל, אנחנו עושים את הכל ביחד, גם את המצא, גם את המרור וגם את החרוסת, אבל שם אני כבר לא מנער, עושה איזה סנדוויץ' כזה טוב, זה כבר מדרגה גבוהה יותר, ושם לא צריך לנער את החרוסת. אולי שוב על אותו רעיון, הרב רן, אולי כן? על אותו רעיון, כי זה בעצם כל הרעיון של כורך. הרעיון כן. של הלל הזקן, שהיה, כן. כן, שהיה אומר שאפשר להסתכל כן. על המרור בפסח, על הצד של השיעבוד, באופן חיובי, ולכל טוב יחד עם הפסח ועם המצה, שהם סימנים של גאולה. אז ממילא לא צריך כן. רק להמתיק קצת את המרירות, אלא ממש זה כל הרעיון של הכורך, של המרור בליל הסדר. כן, שבעצם כל המהלך הזה של האיחוד המרכיבים האלה ביחד הוא בעצם סוג של מתיקות גבוהה יותר, ואין צורך לנער אותה, אין צורך להקליש אותה. יש פה מחלוקת שהבאתי, לא רוצה, שוב פעם אני אגיד משהו ואחרי זה נעבור לסיכום. ברמב"ם עצמו, הוא אומר שגם את המצה, כן, הרמב״ם בפרק ח' הלכה ח', זה כמו שהזכרת גם מקודם רב, בפרק ח' הלכה ח' אני אקרא לכם, בזמן הזה שאין שם קורבן, זה באמת מדהים, אחר שמברך המוציא לחם, חוזר ומברך על אכילת מצה, הוא מטבל מצה בחרוסת ואוכל, וחוזר ומברך על אכילת מרור, הוא מטבל מרור בחרוסת ואוכל, וכולי, קיצור, מרביץ, כל היום הוא מרביץ חרוסות כאלה. הרייבד הוא חולק על הרמב״ם, הוא רוצה להגיד שלדעתו החרוסת היא קשורה לשיעבוד ולא לגאולה, ולכן את החרוסת הזאת מטבלים רק במרור ולא מטבלים בה את הסדר, שוב פעם זה ממש תפיסות. רציתי לומר אולי שהרמב״ם כטבעו, אנחנו יודעים הרי, ידוע ומפורסם, שמתי שיש מחלוקת בין הבבלי לבין הירושלמי, הרמב״ם פוסק כמו הירושלמי. יש בו איזשהו משהו, כן, הרמב״ם, למרות שנכתב בחוץ לארץ, והשולחן ערוך נכתב בארץ ישראל, לבית יוסף, אז הרמב״ם יש בו משהו יותר טבעי, אז הוא אומר, חבר'ה, בואו נלך עם החרוסת הזאת, יאללה, הלאה, הכל, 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 הכל עם המתיקות, כי כל צהוב וכל דבש, אפשר, אנחנו נמצאים במציאות מאוד מאוד, מצא קשורה גם לשיעבוד, החרוסת קשורה גם לשיעבוד לשיטת הרמב״ם וגם לגיור. כך אני רוצה לומר, זאת אומרת, ליישב את דברי הרמב״ם מול הרייבד. כי הרייבד רוצה להגיד, אנחנו זקוקים לחרוסת רק כדי למתק את השיעבוד, והרמב״ם רוצה לומר, אנחנו אוכלים את החרוסת על הדרך, כל הזמן אנחנו, היא מלווה אותנו. אבל הרב, אם החרוסת היא זכר לתפוח, אז היא... כאילו, היא מייצגת את עצם ההולדה של הגאולה. כאילו, כל תחילת השיעבוד, כל הקטע הזה, כל ההיווצרות של עם ישראל במצרים הוא מהלידות האלה. נכון. אז מה אתה רוצה לומר? שזה קצת קשה לרייבד, שהוא אומר שהחרוסת שייכת רק בשיעבוד. אז לכן מה? אז לכן היא שייכת גם בגאולה וגם במצב, וכאילו... אני לא מבין את הרייבד, למה הוא טוען שזה רק משהו. נכון. התפוח זה החמיצות. התפוח זה החמיצות, זה דווקא הרגשה הקשה. הקיועה הזה, הקיועה. טוב, בקיצור, יש דברים לכאן ולכאן. זאת אומרת, אני צריך את החרוסת הזאת, או כדי באמת לעבור את הגלות האדירה בקטע טוב עם החרוסת. בסיוע של החרוסת, לצוף על התפוחים והצימוקים.
ופה חכם אינון, שממש הפך ל... לראש המדברים בכל מקום ב... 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 קראנו אופנה ואשריך אינון, ממש, אני רואה שאתה מופיע בכל השיעורים, ממש. אז... אז על שיטת הרמב״ם, כאילו זה עקבות ההולדה וכו' וכו'. טוב, בואו אני רוצה קצת לסכם. אנחנו בעצם, יש לנו פה שלוש שיטות מרכזיות. קודם כל אמרנו ככה, האם החרוסת היא מצווה? אם היא מצווה, אז היא זכר לטית או זכר לתפוח. או שהחרוסת היא לא מצווה, ואז הייעוד שלה זה למנוע את הסכנה. בסיפור של החרוסת, מתי היא מופיעה, יש לנו מחלוקת משולשת. לשיטת הרעביה, החרוסת מופיעה רק במרור. לשיטת הרמב״ם, שעומד מהקצה השני, החרוסת מופיעה כל הזמן, במרור, במצה, בקורח, כל הזמן. והראש אומר, שימו לב, מטבילים גם את הקורח, אבל את המצה לבד לא מטבילים בחרוסת. זאת אומרת, יש לנו כאילו שלוש שיטות. אתה לוקח את החרוסת, לפי הרעביה, זה רק בגלות, כן? רק במרירות. לפי הרמב״ם, אני תמיד מתלווה עם החרוסת, כמו שהרחנו לדבר עכשיו, ושיטת הראש היא שיטה אמצעית, שאומרת שמטבילים את הקורח אומנם, אבל את המצה לבדה אני לא מטביל בחרוסת. כל אחד לפי שיטתו, כמו שרצינו להסביר כל אחד מהאנשים, מישהו רוצה להוסיף משהו על זה? או שמצלנו? טוב? אברהם, יש לי שאלה אליך. כן. יש משהו יותר טעים מאשר חרוסת בשולחן ליל הסדר? אצלכם? או, הרמת לי להנחתה, זה בדיוק מה שאני הולך עכשיו לעשות מטעמים, שימו לב. יש פה דבר מדהים. אני לא בקיא בכל השולחן ערוך. מי ששואל אותי מה שיטת הרעביה, הרעביה אומר שרק את המרור בחרוסת. בסדר, מי ששאל, אני אומר עוד פעם. הרעביה... רק את המאור טובלים בחרוסת, לפי הרמב״ם את הכל טובלים בחרוסת, ולפי הראש טובלים את החרוסת במאור, בוודאי, ובקורך, אבל לא במצה לבד. בסדר? אני ניגש עכשיו ככה לסיכום, שזה באמת הפאנץ'. זה דבר מדהים מה שקורה פה, כי בעצם אני לא מכיר את כל השולחן ערוך על בוריו, אבל אני לא ראיתי בשום מקום, הרי הרמה, כמו שאיסטרלי, בנתמתו קירה, הוא הרי חיבר ספר בעצמו. אז הוא אמר, כדי לא להלאות את האנשים, אני אספר את דעתי לדעתו של רבי יוסף קאו. ופה, בסימן תף עין ג' סעיף ה', הרמה מרביץ, דו לכם, אני רוצה לתאר לכם, ואני רוצה לקרוא לכם, שימו לב, כיצד להכין את החרוסת. חרוסת יעשה אב, כן? זוכרים שזה צריך להיות אבה, כן? זכר לטית. ואחר כך נותנים בו מעט חומץ, או יין אדום, כן, גם שם זה הסיפור של הקיוע הזה, זכר אדם, ועושים החרוסת מפירות שנמשלו בהם ישראל, כגון תפוחים, תאנים, אגוזים, רימונים, שקדים, ונותנים עליהם טבלים, כגון קינמון וזנגביל, הדומים לטבן שאירו מבינים אותם. לא ראיתי אף פעם שאחינו האשכנזים משקיעים כל כך הרבה באוכל, מילא אם היה מדובר פה באיזה ספרדי. אבל רבי משה איסרליש, הגדול מאחד, בתנתו כי רבה שלא הכביר במילים, והיה מוכן להסתפח לרבי יוסף קארו, בעניין הזה הוא כל כך משקיע. חשבתי וחשבתי... ספר מתכוני ממש. ממש, זה לא יאומן, מה הוא עושה מזה? כזה צימס. רציתי להגיד שאני חייב סיפור, אי אפשר בלי סיפור, חבר'ה, זה לא אפשר שיעור כזה ארוך בלי סיפור. אז מעשה באחד שהלך לפסיכולוג. טוב, כל פעם שהלך לפסיכולוג, אז הפסיכולוג היה משקיע בו איזה שעתיים, אומר לו, דבית, אומר לו, מושה, תראה, השקעתי בך. הוא אומר לו, מי אתה בכלל? לא מכיר אותך. מי אתה? מי אתה? אז הוא אומר לו, אני, מה זאת אומרת? אני הפסיכולוג שטיפל בך עכשיו שעתיים. טוב. חוזר עוד פעם לזה, אחרי שבועיים מגיעים עוד פעם לפגישה של פסיכולוג, הפסיכולוגיה שקראו לו לצורך עניין לוי, אומר למוישה, טוב, מוישה להתראות וזה, אני מקווה שנהנית מהטיפול, אומר, השקעתי בך, זה שעתיים, אומר, מי אתה בכלל? אומר, רגע, זה לא יעשה ככה, אני לוי, אמנם עכשיו אני חותם חלט בקורונה, אבל זה לא לעניין שבן אדם לא זוכר אותי. עלה לו הרעיון, אמר, אני אשים לעצמי בכף היד נעץ.
טוב. בקיצור, הגיע הפגישה השישית, רב מוישה מגיע ללוי הפסיכולוג, אומר לו, רב מוישה, יישר כוח וזה וזה, בילינו שעתיים, השקעתי בך, מה אתה אומר? וזה אומר לו, אני לא זוכר אותך. אומר לו, טוב, לא נורא. לוחץ אותה יד, איי! הוא קיבל נעץ ביד, ופתאום הזדעזע. בפגישה הרביעית והחמישית, כל פעם שלוי היה ניגש למוישה ללחוץ את היד, את זה הוא זכר בדיוק, היה נרתע לאחור, ולא, ושומר מגיעה מלוי הפסיכולוג. למה? כי דברים חווייתיים לעולם לא שוכחים. וזה כנראה מה שהרמ"א רוצה לחנך אותנו. הרמ"א, רבי משה איסרליש, מחביר במילים על עתיד ובכלל, וכל מה שראינו כאן בגמרא, אני קיצרתי עוד את השיעור, זה לא יאומן, פרק הרבה פסחים, אני רוצה להגיד קודם כל תודה רבה על זה שזכיתי להעביר את השיעור הזה. לא יאומן איך הגמרא משקיעה, וכנגד מה זה, והסילים שבתית, והיין, והחמיצות, והסימוכה, והקיוע, ומה זה, והקפה, קיצור. למה? כדי להגיד לנו שזה העניין של ליל הסדר, החווייתיות. והליל הסדר הזה, השנה, יהיה חווייתי במיוחד, כי אנחנו באמת נהיה, כל אחד מאיתנו, יהיה עם המשפחה שלו. בלי הסכי דעת, בלי עוד מלא מלא אורחים. הלוואי קודם כל, שבעזרת השם נוכל להזמין את כל עם ישראל לסדר אחד, כמו שבסוכה אחת, נהיה בסדר אחד, תגידו אמן. אבל... אבל אם זה לא יקרה חס ושלום, אז באמת אנחנו ממש ניתן מקום לחוויה, לחוויה, ולכן כנראה רבי משה ישראליש כל כך כך משקיע בחרוסת הזאת, איך עושים אותה, ועוד לפניו הגמרא, והרמב״ם, כולה, כאילו, משקיעים בעניין הזה. אני רוצה להגיד עוד משהו רק כדי שלא נצא, קרחים בעניין הזה של הפסיקה להלכה, אנחנו רואים שהשולחן ערוך בסימן תע"ה, בסעיף א', אומר שרק את המאור ואת הכורך מטבילים בחרוסת, בסדר? את הטיבול הראשון, כמו שאנחנו נוהגים, אנחנו מטבלים בחומץ או במי מלח, ואת המצה, שלא כמו הרמב״ם, אנחנו מטבלים רק במלח, בסדר? לעומת זאת, הרמ"א אומר שלא מטבילים גם את הכורך, והמשנה ברורה, מעניין, הוא אומר שדווקא עיקר הדין כמו השולחן ערוך ולא כמו הרמ"א. אז זה רק כדי שנעשה סדר לגבי הטיבול בחרוסת. עכשיו, יש לי עוד כמה דקות? רק שנייה, אני מסתכל. יש לי עוד איזה שתי דקות, אני רואה אולי קצת יותר, בגלל שהשיעור התחיל מאוחר. אני לא יכול לוותר על העניין... למה זה... למה דווקא חרוסת זה חוויה? כי יש עוד הרבה חוויות בסדר. לא, בוודאי, זה בדיוק המשפט הבא שלי. החרוסת הזאת, קודם כל, השנייה, הייתה פה איזו הערה, הקיוע, מי ששאלתי, אני חושב שזה היה רבייה, לא הספקתי להסתכל פה, אני די טכנופוב, אבל הקיוע הזה זה היין, נכון? והחמיצות הזאת זה כנראה בגלל התפוח, או או החמיצות היא בגלל... אתה אומר, אז אתה רוצה לשאול עוד פעם את השאלה, רביאל? אני לא הספקתי להסתכל. לא, אני מדסקס עם ינון, האם המטרה בקיוע זה החמיצות, המרירות, הקושי, או הקיוע, המטרה זה להזכיר את התפוח, שזה בכלל בשביל להזכיר את תחת התפוח עוררתיך, שזה בכלל להזכיר את הגאולה. אתם מדסקסים ביניכם. הלו? טוב, בסדר. תסתכל בבקשה ברש"י. רק שנייה, סליחה. אני מציע להסתכל גם ברש"י וגם בתוספות. תוספות צריך לסמוך וצריך לקיוע. ישר מי אמר, אי דאב די זכר לדם, משום מה חיכר אלי טיבולו במשקה. בשעת אכילה מקלשים אותו, תחת התפוח או אורתיך. טוב. זה הכל ביחד, זה הכל ביחד, הסיפור הזה של החרוסת הזאת. עכשיו ברשותכם, אמר פה הצדיק המלובן שמסכם פה את השיעורים, ראיתי בצורה מדהימה, אורי שיפמן, הצדיק, בעל הפאות. אז באמת זה נכון, כל הליל הסדר הוא תיאטרלי.
מכניסים את הקערה, מוציאים את הקערה, מטמיעים את הקהל, נותנים אגוזים וכליות וזה, ועשו לאכול לפני כן כדי שיהיה לתיאבון. קיצור, יש פה הרבה, הרבה, מכניסים אותנו לחוויה, כן, חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים, כן, שממש כל אחד מאיתם צריך לחוות את זה, זה נכון, הכל הכל הוא תיאטרלי. החרוזת הזאת, אנחנו, זה היה הנושא שלי, אז לכן עליה היה הזרקור, אבל אתה צודק שמן הראוי לראות, ממש לעבור סימן סימן מה הסיפור שלו. עכשיו אני לא יכול לוותר, אולי אני אפרוץ היום להתוועדות בלי נדר, כיוון שאני מאוד מאוד עסוק בחתונה של הבת שלי, ולא ברור מה יהיו הגזרות, אבל אני רוצה לשתף אתכם במשהו שאנחנו עושים כל שנה. מי שרוצה, ירשום לעצמו, ואולי בלי נדר אני גם אצלם את זה, שיש הרבה, לא כל הסדר, יש שאלות של התבוננות באגדה. למשל, בסימן, יש לנו הרי 15 סימנים, 15 שלבים, קדש, הזמן נותן לך את ההרגשה שאתה שייך לעם נבחר או לעם קדוש. הלך מעניין, במה אתה מרגיש שאתה בגלות, או שאתה עבד, או ממה היית רוצה להיגאל. האם יש בלבך מקום לנזקקים, כן, לשים טוב לדברים האלה. מה נשתנה, כן, מה שמת לב ששונה בך, או ששונה בך השנה, כן, יש לנו הרבה דברים שהשתנו בעקבות הקורונה הזאת. ואפילו כולנו חכמים, מה היום יכול להרבות, להרבות סיפור יציאת מצרים? הרי צריך לספר יציאת מצרים עד... חבר'ה, אחרית, קריאת שמע אחרית, אנחנו זוכרים שפעם זה הולכות שלי את מצרים, הוא לספר בקורבן אתן, כן, בערך, אם אני זוכר אותו, שם אז, שבכל מקרה לספר בציאת מצרים, לקחו את הכל, זה אפשר לעקוב שפור, אביה, אתה רוצה להמשיך? שב. אני ממש מסיים, אני חושב שאני צריך לסיים. ואם לא, אני אשמח לעוד כמה דקות. למה בכל דור ודור עומדים עלינו לחלוטנו? האם חווי, האם איתנו חווה שפסחו עליו השנה? פסחו עלינו, או שפסחו עליי, כלומר, דילגו עליי ולא דרכו עליי, אלא באמת, איפה הרגשתי שדוחפי להיגל? האם אני מודע לאיזה עבודת פרך שיש לי בתקופה הזאת? יכול להיות שזה הפלאפונים פה בתקופה הזאת. אמנם עכשיו אנחנו קידשנו, קידשנו את הפלא עולה, לא משועבדים לזה מעבר לשיעורים של קרן או פניו, או שיעורים אחרים. שפוך חמתך לגויים, כן? על מי הייתי רוצה שהקדוש ברוך הוא ישפוך את חמתו, כן? על הקורונה, על הווירוסים האחרים, על הכבוד, על הגאווה, על כל הדברים שקימו, כן, מלות שלנו. מה זה, מה הכוונה? מה זה קרה ביום? איך הייתם מתארים את היום הזה, שהוא לא יום ולא לילה? אולי כמו מה שאנחנו חווים הרגעים האלה, או כמו שנחווה בסרט הקרוב, מה הסיפור יציאת מצרים אחד מאיתנו ביחס להמשך הדרך שלנו
בחיים, מה הייתי רוצה להגיד לאבא שלי, מה הייתי רוצה להגיד לאמא שלי, כן? אני ככה יורשה לספר סיפור, ותמיד סבא שמעון, זכרונו לברכה, חמי יקר, תמיד היינו מסתכלים עליו, אומרים לו, צא ולמד. תסתכל עליו ותראה מה, מה הוא מלמד אותך. אפשר כמובן לעשות קפיצת נחשון, מה הקפיצת נחשון של כל אחד מאיתנו, כן? הוא קפץ למים, אבל מה אתה מוכן עכשיו למסור את הנפש, אומר שאני עד שביעי של פסח ביום הקריאת ים סוף, איזה עזות קדושה אני מגייס בתוכי, ועושה קפיצת נחשון לתוך המים, ובוקע את כל המימות שבעולם. על מה הייתי רוצה, כן, לחם עוני, עליו דברים הרבה, כן? אז אני רוצה להם הרבה. מה הייתי רוצה לספר בעריכות? אני הייתי רוצה לספר בעריכות עליכם, על הדור הצעיר, שאתם פשוט מדהימים אותי. פשוט מדהימים אותי, גם החבר'ה של הישיבה. בכלל, הנוער מדהים אותנו, יש לכם כוחות שלא יאומנו. טוב, מה מרוקים, מה מתוק לי, ולשיר חדש, שיר חללך. אנחנו רוצים שיהיה לנו שיר חדש. אז בעזרת השם אנחנו מאחלים לכולנו שמחה וטוב לבב. בכל פורום, בעזרת השם, נחתן את, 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 את צופיה שלנו עם יגאל מנחם. יגאל מנחם הוא גם למד בישיבה כמעט שנה. ובעזרת השם ברגעים האלה אני מבטיח לכם בלי נדר, שאני אתפלל על כל אחד ואחד מכם, וגם אתם תתפללו עלינו. כנראה שהחתונה הזאת תוקרן בזום, אני לא יודע בדיוק באיזה פורום, וכו' וכו', אבל זה לא כל כך משנה. מה שמשנה, שהקדוש ברוך הוא רואה את ליבנו, את ליבו של כל אחד מכם, בעזרת השם הפסח הזה יהיה משהו מיוחד במינו. אין ספק שהקדוש ברוך הוא ממש יוצא לנו מציאות שהיא מדמה את ערב יציאת מצרים. אנחנו כל אחד נכנס לתוך ביתו, כן? מסמן את הבית שלו, לא מאפשר לאנשים האחרים להיכנס למפתן הדלת. וזה לא בגלל שאנחנו דוחים את האחרים, אלא בגלל שאנחנו רוצים בחיות של האחרים. אני באופן אישי יכול לספר לכם, יש לי סבתא שגרה לצידנו, היא בת 80 ומשהו, בעזרת השם, שלך וניסה להיגאל כתוב לי פה, נכון? אמר. במקרה, סבתא גרה פה, היא בנים ומשהו, זה מציאות, אנחנו כבר שבועיים ומשהו בבידוד, אנחנו לא יוצאים לסבתא בחתונה, מבחן, אבל למה הם עושים את כל זה? כדי סבתא בעזרת השם הקדוש ברוך הוא יאריך ימי הבתו, ושנותיה וזה דעת לאחד מהחברה הראלית, שבן אדם לא פרוטי, ואולי מנהליז על הגויים, או מעט ביקורת עליהם, בונה הנכוח שלנו, במהרים, ביטו אל צור חוצבתם, כן? ביטו על אברהם אביכם, ושרה תיכול אליכם וכו', אנחנו מסתכלים על הדורות, אנחנו הם. יהי רצון, שהליל הסדר הזה והחרוסת המוקה שאתם עושים מכל... הייתה דודה רחל, הייתה מהחרוסת של פירות. כל מיני פירות, מערבבת את החמוצים תוקים, סבא שלמה, גם את המר וגם את המתוק, על הדבש ועל העוקץ, ועם זה המטבלת בטח גם קיבלה את זה לשיטת הרמב״ם. והדבר האחרון, בלי סיפור על הרב אליהו אי אפשר, על שולחנו של הרב מרדכי אליהו הייתה מונחת הזרוע, כן, העצם שנשארה, הזרוע שהייתה מונחת על שולחנו של הבן איש חי, רבי יוסף חיים מבגדד הקדוש. אנחנו בעזרת השם, מה, עוד סיפור? חובה סיפור רב. טוב, רוצים עוד סיפור. סיפור על חנה ברוכה. רק נגיד לכם, סיפור על חנה ברוכה. בשבת למדנו קצת את הבן איש חי, אז אמרתי לה, תביא לי רגע את הספר. אז היא אומרת לי, אבא, זה אני מביא לך את הספר של הבן
של האיש חי, אני לא יודע שזה אותו בן אדם, היא אומרת לי, אבא, הנה, קח את הספר, זה הספר של הבן, של הבן אדם הזה שקורא לו איש חי, אז חנה הברוכה לא ידע שמדובר באותו בן אדם. אנחנו מאחלים לכל אחד ואחד מכם המון, המון, המון חיות, קדושה, טהרה ושמחה. הקדוש ברוך הוא, מלוא כל הארץ כבודו, רואה את המסירות נפש. בהזדמנות הזאת אני רוצה לברך את נועם, את נועם היקר שלנו, ואת דידי, וכל כל המעשים והעושים שהקימו לנו פה את הבית מדרש הווירטואלי. אין כמוך, זה פשוט לא יאומן מה שאתם עשיתם. עשיתם פה מהפכה אדירה. בעזרת השם, זכות התורה תגן בעדכם ובעדנו ובעד כל ישראל, ונזכה לגאולה קרובה, עין בעין יראו, כמו שאנו יגרם מודחה להגיד, בשוב השם אל ציון, ונזכה לביאת הגואל ולבניין אריאל במהרה בימינו, אמן! אמן! וזו עצה ותוכה! דבו דבו ולא יקום! וזו עצה ותוכה! דבו דבו ולא יקום! כי אמנו וצו הצוות, תוף אבו דבר ולהקוקי עמנו. עם ישראל חי, עם ישראל חי, עם ישראל, עם ישראל, עם ישראל חי. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם, בורא עשבי בשמים. אמן. זה בשביל הנשום. כל טוב, תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה. מי שרוצה להגיד משהו לסיום, בבקשה. תודה רבה, בקרוב אצל כולכם, תונות, חבל על הזמן, בעזרת השם, נשים קשרות ומתוקות, תחת התפוח אורתיכם, בעזרת השם. שאתם תעוררו את כל העניינים, בשורות טובות, ישועות, נחמות ונקמות, בעזרת השם. כל טוב, תודה רבה לכולם, תודה רבה גם לרב אייל שהצטרף, ולרב אורי, כל מי שהיה, שיהיה, בעזרת השם, בשורות טובות, הלוואי שאני אהיה צדיק. ובכל מקרה אנחנו מתפללים, הקדוש ברוך הוא יגזור עלינו גזרות טובות, ישועות ונחמות, וכן ירצון ומאמן. שווה לראות את הסרטון של הרב שמואל. רגע, בוא נראה אם אני מצליח להראות לכם אותו פה. משהו חזק ביותר. טוב, אתם רוצים לראות אותו? אתה יכול לשלוח את זה בקבוצה, הרב. כן, אני אשלח את זה לזה, בסדר גמור. אני אשלח את זה לקרן אופניו, משהו מדהים של הרב שמואל. להתראות חמודים. תודה רבה. שמחות. אני נכנס עכשיו לחנות האחרונות. לחתולים צריך לסדר את העניין. כל טוב. להיכנס לחליפת טוקסידו. להתראות.